שלום לכם ובוקר טוב, אנחנו בשידור חי בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, ובמשך שעתיים ומחצה, דומני עד 1:30, אנחנו נהיה איתכם, אולי אפילו מעבר לזה, ואנחנו נדון בעניינים חובקי עולם. הכותרת הראשונה של הבוקר, המצב קשה, אבל אנחנו מנצחים. שלום לך, בוקר טוב, האלוף יצחק בריק. שלום, בוקר אור. ויהיו איתנו עוד כמה מהמקצוע הצבאי שלך, וחוקרים והוגים, ואנחנו נלבן בעיות שונות ומורכבות, כולן קשורות במצב הביטחוני של מדינת ישראל היום. כרגיל אתם מוזמנים לשלוח שאלות, ואנחנו נעלה אותן. כבר יש לא מעט שאלות, תמשיכו. חוץ מזה אנחנו מבקשים מכם, כבר בתחילת השידור, עשו לנו לייק. כשתעשו לייק, ככל שירבו הלייקים, השידור נפוץ והולך ביוטיוב וביתר הרשתות, אנחנו נודה לכם על כך. אחרון חביב, אנחנו מבקשים מכם, תמכו בנו. למה לתמוך בנו? בואו נצפה יחד בסרטון הבא, נדבר על זה טיפה אחרי כן. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. שלום לך, אלוף יצחק בריק. זה סרטון חדש שהעלינו, מה אתה חושב עליו? טוב מאוד. אתה עומד מאחורי דבריך אגב בסרטון? על כל מילה. אוקיי. הערוץ הזה חייב להמשיך. הוא עושה שירות אדיר, דרך אגב, המון מקשיבים לו. אני מקבל מכל העולם שערוץ טוב מביא את האמת לעם ישראל בנכר וגם בתוך ישראל. כן, גם אני מקבל תגובות מחול. וכבר קיבלנו הרבה תגובות, שאלות, או טרם אמרנו משהו. בוקר טוב, גיא רפאל כהן, תודה רבה לך על דבריך החמים. ורוברט, דבר אחד מתוך שלל דברים שהוא כתב, אנא, אל תכתבו 20, כי אי אפשר להעלות את זה בכלל, אבל אני מסכים לגמרי עם דבריך, רוברט. אכן, אנחנו בישראל, אנחנו גאים על זהותנו היהודית, מסורתנו היהודית, הווייתנו היהודית, ואנחנו צופים לאופק חיובי שמחכה לנו, תלוי בין היתר בנו. ובזה אנחנו נרבה לעסוק, ואלכס, תשמע, אנחנו לא נעסוק כאן בפוליטי, בשידור של היום על כל פנים, אז אני לכן לא אתייחס לזה יותר, ויתר הדברים אתם תכתבו ואנחנו נתייחס. ודבר ראשון, אני רוצה לשאול אותך, האלוף בריק, שמע, יש איזו רוח נכים בחברה הישראלית. מאשימים אותך שגם אתה חלק מרוח הנכים הזו. ואתה מה אומר על זה? אם לא הייתי אופטימי, לא הייתי נותן ביקורת. אני מדבר מתוך דם ליבי אל עם שאני מעריך אותו, מאמין בו. אנחנו רואים היום את הלחימה של הצעירים והמבוגרים יותר, רוח הלחימה, חירוף הנפש. אז אי אפשר שלא להיות אופטימי שעם החבורה הזאת אפשר לנצח. רק צריך לעשות כמה דברים בשביל להגיע לשם. רגע, מאשימים אותך, לפני שאתה הולך לדבר על הדברים להגיע לשם, מאשימים אותך שאתה נביא זעם, וגם מעורר רוח דיכאון בעם. אני מדבר על עובדות, עובדות שחצובות בסלע, לא רק מתוך המחקרים שאני עשיתי, תחקירים ומחקרים ב10 שנים, אלא גם מכל מה שאני מקבל יותר מכל אחד היום במדינת ישראל, בשיחות עם אלופים, תתי אלופים, מפקדי אוגדות, מח"טים, מג"דים שחוששים להגיד את עמדתם ואומרים את זה לי. אני דרך אגב מעביר כמעט את הכל למי שצריך לקבל החלטות למעלה. בעצם אני מציג תמונה, ואני בא ואומר לעם,
אם אנחנו נתעלם מאותן עובדות, גם לא נוכל לתקן. והתיקון? והתיקון הוא בעצם לקחת את הצבא, לצערי הרב, שב-20 שנה האחרונות הלך והידרדר כתוצאה מתפיסה עולם של 5 רמטכ"לים לא תקפה ולא נכונה, מבלי לראות את האיום הגדול שצומח סביבנו, ולשקם אותו, וזה אפשר לעשות מהר, עם אנשים טובים שיש לנו במדינת ישראל. זה להגדיל את צבא היבשה שגודלו לא מסוגל לתת תשובה, אפילו לא לחמאס. זה ליצור מיידית חיל טילים שיכול לתת תשובה לטילים מולנו. זה להכין את העורף, זה לייזר עוצמתי, ולעשות איזונים נכונים בין מטוסים, יבשה, על מנת שנוכל לעבוד בצורה נכונה. אפשר את זה לעשות. את התוכנית הזאת הצגתי לגלנט שר הביטחון, להרצל הלוי הרמטכ"ל, לביבי ראש הממשלה, לבנט שהיה לפניו. הם קיבלו את ההמלצות שלי וחבריי. ומה עשו? זאת הבעיה, ועל זה אני מדבר. אנחנו צריכים להגדיר אותה, משום שהם קיבלו ומבינים את הבעיה, אבל לגבי הביצוע, אנחנו עדיין במצב רחוק מאוד מעט נצרך. שמע, אני שומע אותך הרבה מאוד שנים, למעלה מ-30 שנים. בעשור האחרון הדברים ידועים, לא צריך לומר אותם, אבל אני יודע שבתוכך, גם עכשיו דיברת, אבל רק נגעת בזה, אתה רואה עתיד גדול וטוב, אתה רואה אותנו יוצאים מעמק הבכה שאנחנו כרגע בתוכו. תאר לי את זה, ואיך אתה... תראה, אני קיבלתי את הפלוג של חיי, בעיקר במלחמת יום הכיפורים. ששם איבדתי כמעט את כל חבריי, ואז שם גם להחלטה בליבי, שאני אעסוק בביטחון המדינה, אהיה מעין שליח, שלא המשכורות חשובות לי, ולא הפרנסה, אלא מה אני יכול לתת למדינה. ובזה אני עוסק מאז ועד עצם היום. כל מה שאני עושה זה שליחות, גם בתפקידים אזרחיים, וגם בתפקידים ביטחוניים, ואני עושה את זה מתוך אופטימיות ענקית שיש עם מי לעשות את זה. ואפשר אכן לנצח, רק צריך להקשיב, לקבל ולהודות שיש בעיה. כי ברגע שאתה מבין את הבעיה ואתה מודה בה, אתה גם יכול לתת לה פתרון, ואפשר לתת לה פתרון, ופתרון מצוין. והוא? אמרתי לך, זה... הבנייה מחדש? הבנייה מחדש של הצבא. אנשים שהיו חלק מהפשלה הנוראית, שלום, אחרים שיבואו במקומם, עם הבנה מהותית מהי מלחמה ואיך מכינים צבא למלחמה, ויש לנו כאלה מצוינים גם באזרחות וגם בתוך הצבא, ולהתחיל בשיקום גם של דברים נוספים שקראו לנו במלחמה הזאת. שיקום הכלכלה, שיקום היחסים הבינלאומיים, שיקום החברה שהיום ההתקוטטות בתוך עצמנו פוגעת בחוסן הלאומי שלנו. ואפשר לעשות את זה ביחד, לא לריב ולא לשנוא. והיחד הזה הוא הניצחון. תראה, מה שקרה לנו במלחמה הזאת, היחד הזה הגיע אחרי כאוס נורא שהיה לפני כן. וראינו שאפשר להתאחד ולהילחם כתף אל כתף, חרדי ודתי וחילוני ודרוזי, והם נלחמים כאחים. אין סיבה שלא נעשה את זה גם בראייה הכוללת הביטחונית הכוללת של מדינת ישראל. ואפשר, נקודה. מתי לדעת האלוף יצחק בריק, המוערך, שאני מאוד אוהב לשמוע, מתי הוא חושב בערך ייכנסו ללבנון, אם בכלל? טוב, אנחנו... אתה רוצה תשובה? בקצרה. תראו, היום יש לנו בעיה מאוד קשה בעזה בגלל חוסר יתירות כוחות. קיצצנו 6 אוגדות, והכוח הוא כל כך קטן, שאתה נכנס, ובמקום להישאר איפה שכבשת, אתה מוציא את הכוחות, כן מי שיחליף אותם. זאת בעיה מאוד קריטית בעזה, ובחיזבאללה זה יהיה פי 100 יותר חמור. משום שהם הרבה יותר חזקים, הם הרבה יותר גדולים, יש להם הרבה יותר אמצעים, 150,000 טילים ורקטות. אני חושב שאנחנו יכולים להם, אבל זה בתנאי שניקח פסק זמן ולהכין את עצמנו למלחמה שיכולה להיפתח כמלחמה אזורית כתוצאה מכניסה שלך לתוך לבנון. לקחת שנה-שנתיים, להכין את הצבא, להכין את המדינה, להכין את העורף, ואז כשאם נצטרך לתת את הבום, כמובן תמיד בשילוב עם ארצות הברית, יש לזה חשיבות אדירה מבחינת ההרתעה
והיכולת ביצוע כולל המשאבים, ואני מאמין שזה אפשרי, ועל זה אני מדבר. פשוט לא ללכת למקומות שאתה חושב שאתה צודק בהם, אבל אתה לא יכול לבצע אותם. כשאתה הולך על דברים שאתה לא מסוגל, אתה לא רק שלא מתקדם, אתה מתרסק. ואני תמיד נותן את הדוגמה של בר כוכבא. הוא נלחם במעצמה הרומית, והוא צדק. הם כבשו לו את המדינה. אבל הוא לא הבין שהוא קטנטן, ואם הוא לא ינצח הוא יתרסק, וזה מה שקרה לו. ואז הוגלנו ל2000 שנה. זאת אומרת, אנחנו צריכים ללכת כשאנחנו מסוגלים ויכולים, ואפשר לעשות את זה, ואנחנו מסוגלים מאוד לעשות את זה, וצריך להתחיל לעשות את זה ולהתקדם עם העניין. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים, המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם.